ברגע שתהיה מפלגה גדולה שמכילה את כל המרחב, שזה ספרדי, אשכנזי, חסיד, את כולם, ותדאג למען הכלל, אני חושב שפחות ישנאו אותנו כחרדים, זה יעזור לחרדים, זה לא יהרוס לחרדים. נתניהו, מה אתה אומר על נתניהו? מה אתה אומר? יכול להיות אבא שלך. תקבל על הרצפה. נפוטיזם? רגע, אז אתה לא מצביע מפלגות החרדיות. למה כן? חיו לה שאני אשתם עושה. מי שנותן לך ג'וב, אתה מצביע בעבורו? אתה חרדק. אתם עושים פה חילול השם גמור. אתם מבזים את התורה. למה מבזים? חכים בן אדם שהולך נגד התורה, הולך נגד כל ההשקפה היהודית. למה הולך נגד התורה? מה זה למה? תסתכל איך הוא נראה, תסתכל מה הוא מדבר.